איזה מוזר זה שמדינת ישראל מתקצבת מוסד שנקרא הרבנות הראשית ומשלמת משכורות לכל רבני עיר, גם אשכנזי, רב אשכנזי וגם רב ספרדי, גם רב ראשי אשכנזי, גם רב ראשי ספרדי. והרבנים האלה יוצאים נגד מערכת המשפט, נגד מערכת החוקים במדינת ישראל, ומתוקצבים ממנו. תגידו, יש לכם אבסורד יותר גדול מזה? שמדינה מתקצבת ממסד שמתנגד למדינה. בואו תראו, בפרשת פנחס, הפרשה שהמאמינים יקראו מחר בשבת, מדובר על שהבן יורש את ההורים, את האבא, ולא הבת. אבל אם אין בן, אז הבת יורשת. הנה, כך כתוב בפרק כ"ז, איש כי ימות ובן אין לו, אז העברתם את נחלתו לביתו. וזה דין פשוט במקרא ובתלמוד אחריו, שפוסקים שהבנות, כשיש אח, לא יורשות, אין שוויון. ואז תראו מה רב ראשי לישראל, ששמו עובדיה יוסף, פוסק בספרו יחווה דעת, חלק ד', סימן ס"ה, ואני אקריא ומצטט מתוך הספר שלי, הדת קמה על יוצרה, ואני מצטט מילה במילה, כי זה מבחינתי מזעזע שמדינת ישראל מתקצבת את הממסד הזה שנקרא הרבנות. אז הוא אומר ככה ביחווה דעת חלק ד' סימן ס"ה. בהיות וידוע, אומר עובדיה יוסף, שלפי דין תורה אין הבנות יורשות, וזאת בניגוד לחוק המדינה שעל פיו דנים בבתי המשפט החילוניים שהבנות יורשות בשווה עם הבנים. השאלה היא, אומר עובדיה יוסף, האם מותר לפי ההלכה לבנות לתבוע חלקן בירושה בבית משפט חילוני, ואז לקבל צו ירושה בהתאם לחוק, כלומר שוויוני, בהסתמך, ולמה יהיה מותר ללכת לבית משפט חילוני? מה פתאום? בהסתמך על מאמר חז"ל דינא דמלכותא דינא. ואז הוא משיב, האם באמת מותר ללכת לבית משפט חילוני לאותה בת שרוצה לקבל חלק שווה בירושה? ואז הוא אומר כך, והתשובה, לפי ההלכה, על פי תורתנו הקדושה, אשר היא חיינו ואורך ימינו, ודבריה נר לרגלינו ואור לנתיבותינו, אסור בהחלט לדון בדיני ירושות ונחלות, וכן בדיני ממונות, אלא על פי התורה שהיא נצחית, ולא תשתנה בשום זמן חס וחלילה. שנאמר והנגלות לנו לבנינו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. ולכן, אומר עובדיה יוסף, איסור חמור הוא להתדיין בכל הדינים האלה בפני הערכאות ששופטים לפי חוקות הגויים, כלומר לפי בתי משפט שלנו, אשר עליהם נאמר ומשפטים בל ידעום, ואין כל הבדל בזה בין שהשופטים גויים לבין כשהשופטים יהודים הדנים על פי חוקות הגויים, שלא כדין התורה. זאת אומרת, אסור לה ללכת לבית משפט חילוני כדי שלא יפסקו לה באופן שוויוני את הירושה. ואז הוא מסיים כך, ואם הבנים, עכשיו זה תלוי, הבנים יורשים, ואם הבנים רוצים לוותר מחלקם לטובת הבנות, כדי שיתלו עמהם בירושה, זאת אומרת, אם הבנים מסכימים לתת לבנות גם קצת, אז הם צריכים לגשת לבית הדין הרבני, אשר בשער מקומם, כלומר בעיר שלהם, ויקנו מידם בקניין גמור, כלומר שהבנים יקנו להם במתנה בקניין את החלק של הבנות שהם רוצים להעביר לבנות, באופן המועיל על פי דין תורה, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. תגידו שזה לא אבסורד שמדינה מתקצבת רב ראשי לישראל כדי שיפסוק נגד שוויון, נגד זכויות אדם, נגד החוק הישראלי ונגד מערכת המשפט הישראלי.
רק על פי מה? על פי בתי דין הרבניים ועל פי התורה. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.